במכונית הקטנה. ועכשיו בין כל הבלגן והרעיונות והמוסיקה יש איזושהי יוזמה מבורכת, מדהימה, מה אני אגיד לכם? תקשיבו ככה, זה הולך ככה, אנחנו פשוט נרתמים לאיזושהי יוזמה של עמותת חיינו, שמקיימת איזשהו מבצע להגשמת חלומות. אנחנו רוצים לפנות עכשיו לעזרת הציבור בהגשמת חלומות עבור ילדים חולי סרטן. זה מאוד קל, מאוד פשוט, אוקיי? הכי קל. קצת הפריעו לי פה ברקע, אני מתנצל. אז כמו שאמרתי, אנחנו פונים לעזרת הציבור בהגשמת חלומות עבור ילדים חולי סרטן. כל מה שאני מבקש זה פשוט בואו נגשים להם משאלה, ואולי עבורם אני לא יכול להקריא אפילו את השורות האלה. קשה לי מאוד, אני מתנצל, אבל באמת זו בקשה אישית, אמיתית. בואו נגשים לילדים המדהימים האלה, ובכלל לחולי סרטן אנשים משאלה. לנו זה קל. להם זה אולי יכול פשוט לתת להם ולהעניק להם סיכוי לחיות. 08-684-0334 08-684-0334. בתודה מראש מתנדבי רעם 7, ככה קוראים לחבר'ה האלה עם היוזמה. בואו ניתן שוב את מספר הטלפון, פשוט תתקשרו, יגידו לכם מה צריך לעשות. 08-684-0334. זהו, אני אשתדל להקריא את מספר הטלפון הזה כמובן שוב בהמשך.